סרטון שלישי שבו אני מנסה להסביר קצת מושגים של ויטגנשטיין. עכשיו מה שאני אנסה לעשות זה לדבר קצת על המושג משחקי שפה, ואחר כך לקחת מקרה מאוד מאוד מפורסם של ויטגנשטיין, את מקרה השפה הפרטית, ולתת אותו כמו שהוא. אם כן, מה זה משחקי שפה? משחקי שפה זה מושג מורכב מדי בשביל הרצאה של 8 דקות, אבל אני אגיד שכמו המושגים הקודמים שנתתי, זוהי מכונה, זהו מנגנון, זהו מושג שהוא באמצעותו אפשר להבין דברים, והוא הרעיון של כל מיני דינמיקות שבהם השפה קשורה לחיים. ואגב, זה גם מושג ויטגנשטייני מאוד מאוד גדול, המושג של צורת חיים, כן? באחד המקומות המאוד יפים ביומנים שלו הוא כותב, אם אריה היה יכול לדבר, היה יודע אנגלית, והוא היה פותח את הפה ומדבר, האם היינו מבינים אותו? התשובה היא לא, כי כדי להבין אותו אתה צריך להבין את צורת החיים שלו, מה זה להיות אריה, מה זה לישון, לאכול זברות. זאת אומרת, שפה קשורה לחיים, היא אזוקה לעולם, היא ציבורית, היא מתרחשת בציבוריות הזאת. אז העניין של משחקי שפה הוא בעצם הרעיון הזה שלכל אינטראקציה הזאת יש משחקי שפה. עכשיו יש דברים שבהם זה ברור, קל מאוד להראות את זה, שיש משחק שפה של המדע ויש משחק שפה של הדת, והרבה פעמים תשים בפאנל נוסח פופוליטיקה איש דתי ואיש מדע ותתן להם לדבר, זה ברור שהם לא מייצרים משמעות באותה אופן, כי הם לא משחקים את אותו משחק שפה. בעצם זה דומה לכך, דמיינו לנו לעצמכם שמישהו אחד משחק שחמט והוא מזיז את הפיון, והבן דם שבא מולו, הוא משחק דמקה, הוא מזיז את הפיון ועושה מהלך של דמקה. זאת אומרת, זאת לא אותו משחק, אין שום שום תקשר. כשאתה מתווכח עם בן אדם בתל אביב, כן? אתה בא מהצד השמאלי והוא בא מהצד הימני של הוויכוח הפוליטי, ואז הוא אומר משהו, הערבים וכו' וכו', ואתה אומר לו, אבל מה שאתה אמרת עכשיו זה גזענות. ואז הוא עונה לך, כן, בגלל שאנחנו גזע טוב יותר מהערבים. מה שקרה בשיחה הזאת זה שאתה בא ממשחק שפה שבו גזענות זה הפסד בוויכוח, והוא בא ממשחק שפה שבו גזענות היא הנחת המוצא לשיח. זאת אומרת, אתם לא יכולים לדבר בכלל בגלל שיש פער בין משחקי השפה שלכם. אז זה אולי איזה קריקטורה של הדבר הזה שנקרא משחקי שפה, אבל כמובן שככל שהדיון נעשה יותר עמוק ובעל יותר ניואנסים, ההבנה של מה שאתה יכול לעשות עם המושג הזה של משחק שפה, עם המכונה הזאת, עם מה שאתה יכול לקבל, הוא יותר ויותר עשיר. כיוון שלמשל כשנגיע לדיון על אתיקה, האם יש אתיקה? אז בוודאי שאתיקה היא משחק שפה. וכשאתה משחק את השפה, את המשחק שפה של האתיקה המערבית, אז אתה בתוכו. אבל אם אתה לא משחק אותו, כן? אם אתה אחמדי ניג'אד, אז המערב לא מצליח להבין את הרעיונות ואת המחשבות ואת הדעות ואת האופן שבו אחמדינג'אד מדבר, כי מערב מנסה להבין אותו באמצעות משחק השפה של האתיקה, שהוא משחק שפה שלו, אבל הוא מדמיין שהוא אוניברסלי, שהוא כללי, שהוא כל העולם. וכאן אתם יכולים לראות עד כמה הדבר הזה עמוק, והוא יושב, הולך אחורה עד פילוסופים הפרסוקרטיים. בדקות שנותרו לי אני רוצה לגעת באחד הנושאים הכי יפים אצל ויטגנשטיין, ו... כל השפחים שלו שאמרתי, על זה שהוא בן אדם נפלא, ועל זה שהוא הוגה עמוק וכו' וכו', לא נגעתי עדיין בעד כמה הוא כותב יפה, ועד כמה מעולם לא נכתבה פילוסופיה כל כך יפה בעיניי, אפילו המקומות שנחשבים מוקשים וסתומים וטכניים, הם פואטיקה צרופה. אם כן, אחד המקומות היפים אצל ויטגנשטיין, טיעון השפה הפרטית. ויטגנשטיין מנסה להסביר לנו שלא תיתכן שפה פרטית, בדיוק בגלל הדברים שאמרתי לכם קודם, והוא נותן את משהו משל החיפושית. מהו משל החיפושית? משל החיפושית היא כזה. בואו נדמיין שלכל בן אדם יש ביד קופסה, ובקופסה יש לו משהו שאנחנו קוראים לו חיפושית. אף אחד לא יכול להסתכל מה יש בקופסה של האחר. ככל שאנחנו יודעים, by far, as far as we know, לבן אדם אחר בכלל אין חיפושית, יש לו שם מחק, אבל כשהוא אומר חיפושית הוא מתכוון למה שיש אצלו בקופסה. עכשיו, ויטגנשטיין אומר משהו נורא משונה, הוא אומר, בעצם זה לא כל כך משנה. זאת אומרת, אם למילה חיפושית יש בכלל משמעות, אז המשמעות הזאת לא קשורה למה שיש להם בקופסה, כיוון שכמו שעושים בשברים, שהאחד חלקי שלוש ושתיים חלקי שלוש, אפשר להוריד את השלוש, כן?
אז 1 חלקי 3 ועוד 2 חלקי 3 זה 1 ועוד 2, כן? זה שליש. כן, שליש, זה שליש, 3 שלישים, בקיצור, אתם מבינים מה אני אומר. אז, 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 החיפושית שיש לנו פה היא בעצם לא חשובה, היא מיותרת, אין קשר. אם שפה היא זה שיש עצם וציון של העצם, אז העצם הוא מיותר, כיוון ש... אנחנו לא יכולים... עכשיו, מהי החיפושית הזאת במשל? היא יכולה להיות הכל, היא יכולה להיות המילה כאב. כשאתה אומר כואב לי, למה אתה מתכוון? אני לעולם לא יוכל לדעת את הכאב שלך, ואני חייב לדעת אותו על ידי זה שמתקל על החיפושית שלי. עכשיו, יכול להיות שכשאתה חש כאב, אתה חש משהו אחר לגמרי, אני לעולם, זה לא יהיה נגיש לי. והשירות היחידה של המילה כאב להיות בעלת משמעות, היא בתוך הציבוריות, היא בתוך השיתוף, היא בתוך משחק השפה, כן, של הכאב. עכשיו, אולי עוד הערה אחת על הדבר הזה של השפה הפרטית ושל המשל החיפושית, אנחנו חייבים להבין. זה לא בייביוריזם, זה לא האפשרות היחידה של הדעת שיש בכלל דבר כזה כאב, זה על ידי מופעים של כאב. זה לא בייביוריזם. זה לא פוקו, זה לא אין אני, אני כולו מין חיפושית כזאת שאפשר שהיא לא תהיה. אלא זה ההבנה שהדברים האלה מתרחשים, וזו הבנה מאוד הגליאנית, זה נמצא עמוק אצל הגל, הרעיון שההתקיימות של דברים הם בדרך מישהו שישלול אותם, דרך מישהו דרך אחר. האפשרות היחידה שאני יכול להגיד לעצמי, אני, היא שיש אני בתוך שיח ציבורי, שיש ציבור שמדבר על הדבר הזה שנקרא אני. אז אלה היו כמה מושגי יסוד של ויטגנשטיין, ובדקה האחרונה אני רוצה להגיד, הסמינר הזה היה הוגים בתחפושת, ועניינו היה להראות שהגות המאה ה-20 היא הוגות לא מקורית והיא נשענת על הוגים אחרים. וזה באמת היה נכון, ואני חושב שראיתי את זה בהצלחה לאהוב הוגים, זה מאוד קשה להראות את זה על ויטגנשטיין, כי באמת יש לו מוח יוצא דופן, ואפילו לא גירדתי, באמת אני מרגיש שעשיתי שלושה סרטונים שאפילו לא גירדתי את ההתחלה. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד, אם אנחנו לוקחים את המושג של פרגמטיזם, ואנחנו מסתכלים דרכו על משחקי שפה, על דמיון משפחתי, על שפה פרטית, על כל הרעיונות הוויטגנשטיינים, אנחנו מקבלים של רעיונות פרגמטיים. אנחנו מקבלים שזה יושב עמוק על פרגמטיזם של ויליאם ג'יימס, וזה יושב גם על שופנאוור, במובן עמוק מאוד שאני לא יכול לגעת בו, ואולי אני אאחד לזה עוד הרצאה, אולי לא, אני לא יודע. אבל זה יושב גם על שופנאוור בגלל המקום שהאסתטיקה, היופי של הדברים, יכולים לחלץ תכנים. כן, אתם זוכרים איך אצל שופנאוור רק דרך המוזיקה מופיע אחר? אז גם אצל ויטגנשטיין, וההבנה הזאת אצל ויטגנשטיין, שדרך האסתטי, כן, האמירה המפורסמת שלו ב-6.421 בטרקטטוס אסתטיקה ואתיקה חדים, רק אסתטיקה היא נשאית של תכנים, היא מה שהופכת את הכתיבה שלו ליותר ויותר פיוטית, ככל שהנושאים נעשים יותר ויותר מטאפיזיים. עד כאן הסמינר הוגים בתחפושת.